כדי מה? אז אני קראתי את הספר משכנתה יעילה של רימון, והספר באמת מרתק. אני כבר הלכתי לשלוש פגישות עם בנקים, ובאמת שזה הרגשתי שזה עזר לי, ידעתי איזה שאלות לשאול, איזה מסלולים אני רוצה, איזה תמהיל משכנתה אני צריך, ואני ממש ממליץ על הספר הזה, ספר קליל שהצלחתי לקרוא אותו ממש משהו כמו ארבעה ימים, וזהו, לכו עליו. איך קוראים לך, מה אתה עושה? צבי שחר, אתם יכולים למצוא אותי בקופטרבי ביוטיוב, זהו.